שנה חדשה מתחילה. כתבה ריקי זקן. שנה חדשה ואני מתרגש. נגמר החופש, מתחיל דבר אחר. אני לא רוצה לאחר. לשנה מתוקה, אמא אומרת. לשנה טובה, אבא אומר. שנה מתחילה, שנה חדשה, ואני מתרגש, מתחדש. אוסף זיכרונות מהחופש, על זיכרונות קיץ, גולש. שנה מתחילה, חוויות חדשות, מכילה. שנה חדשה, לכל פרח, מחכה בפתח. שנה מתוקה, ממתינה לי, לך ולך, עם תפוח בדבש, בהצלחה. ברכות לשנה טובה. כתבה ריקי זקן. שנה טובה, שנה חדשה, מתחילה, שנה למחילה. שנת שלום, שנה חדשה, לחלום. שנהיה קהל מאוחד וגדול, שנריע בקול, שנרגיש בלב את הכל. שתהיה שנת ברכה, להבין ולקבל את האחר, את השונה ממך. ובהצלחה. הרימון. כתבה ריקי זקן. הרימון היום שמח, על העץ אדום זורח. כתר על ראשו התקשט לכבוד חגו. שמח הרימון, בביתנו חבוי מטמון, גרגירים המון. קטנטנים ואדומים, אחד אחד אותם מפריד. הרימון היום שמח, משאלה וברכה שולח. מתוך ביתנו האדומה, גרגר ועוד גרגר, מאחל שנה קסומה. שנהיה מלאים במעשים טובים ממון, כגרגירי הרימון. שנת ברכה. כתבה ריקי זקן. שנה חדשה בפתח דופקת, נפתח לכבודה את הדלת. תיכנס נא הרוח ותנשוב הברכה אל כולם.
שער בשמיים נפתח לכבודך היום. שער הפתעות, שער לחלומות, שער הרחמים. השנה יגיע הגשם בזמן, ישקי השדות, העץ יניב פירות. השנה יפתחו שערי השמיים, לרווחה, לשלום ובברכה, בשבילך. שער השפע יפתח, תיכנס נערוח, ותנשוב הברכה אל כולם. דבש, כתבה ריקי זקן. דבש לרוב, דבש צהוב, אוהב גם אדוב, דבש מתוק, דבורה מייצרת בכברת, דבש מרוח על תפוח, דבש לרוב, דבש צהוב, דבש טעים, אוהב גם אני. לשנה טובה, כתבה ריקי זקן. לשנה צבעונית, לשנה פרחונית, אינשור היבש, לשנה חיונית. לעלה רענן, לפרח ושושן, ולילדי הגן. שנת שמחה ואושר עולה, דבר חדש שמתגלה. לאסוף נשיקה, לאסוף החיבוק אל סלי, אשר אמלא לי. שנת אהבה תהיה לי. שנה מתוקה, עם דבש מתקתק, ניגר על תפוח ירק רק. סוף הוא התחלה, כתבה ריקי זקן. סוף הוא התחלה של משהו אחר. נגמר פרק מרתק, מתחיל פרק מרגש. ככל שאני ממשיך, אני שוכח מהסוף. ככל שאני ממשיך, אני פותח במעוף של משהו אחר, אולי עדין, אולי מסחרר. גיבורי דוהר וסוס לו שמח, בדרך מתבדח. אני מניח לסוף המותח, ובפרק חדש פותח. חייב להמשיך, להבין מה קרה. בחיי גיבורי היה בסערה. חייב להמשיך, לנוע קדימה, מצד לצד, גיבורי מעצימה.
גיבורי דוהר, אלא לא נודע מהר. לחבוק עץ עוצר, נסה אתה, אומר. אולי זהו פרק ללא היגיון, אולי זהו פרק השייך לדמיון. גיבורי אומר בגאווה, אולי בפרק הבא אמצא גם אהבה. גיבורי דוהר, אלא לא נודע, מהר. סוף הוא התחלה של משהו אחר.